כשבתיה נולדה, כזאת קטנה הייתה, והתחילה לבכות, וכשבתיה התחילה לבכות, אז אני רצתי, ונתתי לה תפוח אדמה גדול לאכול. אז אמא אמרה, אוי ואבוי לי, מה את עושה לילדה? אז את יודעת מה עשיתי? נתתי לה גם פרוסה עם לחם לתינוקת הקטנה. אוי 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 אוי, אמא אמרה, צריך לשמור על הילדה. בכלל מתי היא נולדה? ב8/11, ב9/11, ב11/11 נולדה לנו הילדה. איזה כיף שאת נולדת, בתיה, איזה כיף. אמנם את המדים לפניי לבשת, ואומנם היית חיילת לפניי. אל תשכחי, אני הבכורה. ובכל זאת אנחנו כל כך שמחים, כי למי היינו שולחים את הילדים בחופש? כדי שלנו יהיה קצת חופש. אלייך, אצלך הם היו, ואני וחנה לחופש יצאנו לנו. איזה כיף. בתיה, אנחנו ממשיכים לשלוח אלייך את הילדים, גם השנה קיבלת את צביקה ואת ניקי ואת זק ואת סברינה ואת חנן ואותי, וזה נוסף אוי אוי אוי, כל הכובעים שלי נגמרו לי, וזה נוסף וואו, הנה כובע חדש הגיע, וזה נוסף אוי, אני מוכרחה למחוא כפיים עם זה. הנה עוד אחד הגיע. וזה נוסף לשלומי וכל המשפחה שלו. אז בתיה, אמרו לי רק כמה דקות לדבר, כי את יודעת מה? אני יכולה לדבר גם שעתיים. אבל בכל זאת, בתיה, נו, מה קרה עכשיו? כל הכבוד שנולדת, כל הכבוד שנולדת. יום הולדת.